הגרלה על אינטרו ומתחילים. מה קורה חברים? כאן בא ורים. והיום אנחנו עושים בפעם הראשונה, פעם השנייה. בפעם הראשונה. בפעם השנייה. אוקיי, בפעם השנייה הגרלה על מיינקראפט מקורי ישר ממוד זנג אליכם. נכון חברים. אז כן, החוקים הם פשוט לעשות לייק לסרטון, לייק. ולעשות סאב לערוץ. לא לשכוח לתת תגובה. נכון, מ-1 עד 300 לכתוב מספר ולכתוב פלוס סקייפ. אוקיי, אנחנו ממש מקווים שתשקו בהגרלה הזאת. וכן, מי שזוכה יקבל מייקראפט מקורי. וואו, מייקראפט מקורי חברים, זה בחינם, כלומר יש לכם סיכוי גבוה לזכות אולי. וכן, מי שנרשם ראשון, אולי מי שנרשם ראשון יקבל פרס משהו אחר. אנחנו נגיד לכם מי הראשון שנרשם מהערוץ שלנו, וגם נגיד לכם מה יהיה שם, מה יקבל הפרס, מה יהיה הפרס. אוקיי, מקווים שאתם אוהבים את ההגרלות שלנו, ואם אתם רוצים לעשות עוד הגרלות אז שיסגור על מיינקראפט, על סקין של נייף של שיסגור, מי שלא יודע זה שווה $100 אולי. מי שרוצה שיכתוב פה בתגובות, לא של הסרטון הזה, יהיה עוד סרטון אנחנו נעשה, זה כתוב איזה הגרלה אתם רוצים שנעשה, הבא בתור. וכן, זה ספיישל 300 סאבים. אנחנו ממש מודים על הסאבים שהבאתם לנו. 300 זה מטורף, 450 זה ההגרלה תיסגר. חברים, 450 סאבים זה מאוד קצת וזה יהיה מהר ההגרלה והיא תיגמר. אז בבקשה, כמה שיותר תעשו את כל החוקים ותתחילו. עוד 3 שניות סוגרים את הדבר, את המיקרופון. אוקיי, מקווים שאהבתם את הסרטון, ואם כן תעשו לייק, תעשו סאב, זה חובה. ואולי תשקו. כן, אז יאללה ביי.